טיפות, הבית להורות ומשפחה, מזמין אתכם ליהנות, ללמוד ולהתפתח במים. שחיית תינוקות הינה פעילות המיועדת לפעוטות ותינוקות מגיל 3 חודשים עד 3 שנים. השילוב בין מים לתינוקות הינו שילוב טבעי. אלו הם המים שהגנו עליהם במשך 9 חודשים. במים מרגיש התינוק את עצמאותו. מגע המים בגוף מהווה גירוי המעודד לתנועה, ומשוחרר מכוח הכבידה יכול לבצע תנועות בחופשיות. הפעילות מחזקת את מערכת השלד והשרירים, מפתחת את הנשימה, היציבה והיכולת המוטורית. כמו כן, השהות במים תורמת בהפגת כאבי הבטן ושיפור מערכת החיסון, ונמצאת מועילה מאוד לשינה טובה ורצופה. בטיפות אנו מקפידים על איכות המים, המתקנים, השירות ואיכות המדריכים, על מנת לאפשר לכם להתמסר לחוויה ובעיקר ליהנות. לפרטים נוספים, צוות טיפות ישמח לעמוד לרשותכם. טיפות, הורות משפחה וטיפה יותר.